האם מותר לסחוט פירות שביעית למיץ? התורה ייעדה את פירות השביעית לאכילה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. אחת ההגבלות של חז"ל מכך היא איסור הפסד פירות שביעית. לאוכלה אמר רחמנא ולא להפסד. ניתן להציע שני כיווני הסבר לסיבת איסור הפסד פירות שביעית. ההסבר הראשון הוא שפירות השנה השביעית קדושים בקדושת שביעית, קדושה שיש לשמור עליה ולא להפסידה. בכך האיסור להפסיד פירות שביעית נובע מקדושת הפירות. הכיוון השני מבוסס על דברי הרמב"ם, המבאר שהאיסור לקצוץ אילנות הנושאים פירות בשנת השמיטה, מפני שהוא גוזל בני אדם, לפי שהשם נתן פירותיהם לכל אדם. פירות השביעית נועדו לאכילת כולם, שהרי הפקר לכל הם, והמפסיד אותם גוזל את הציבור. מדברים אלו נוכל ללמוד על סיבת איסור הפסד פירות שביעית. אדם שמפסיד פירות שביעית ומקלקל אותם, גוזל אנשים אחרים שיוכלו ליהנות מהפירות. ניתן להרחיב רעיון זה בכך שישנה בעלות מוגבלת של האדם בפירות שביעית. הוא לא יכול לעשות בהם כרצונו כבכל השנה, אלא עליו להתנהג בשימושים הראויים להם. דבר זה נלמד מהפסוק והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. המילה לכם מהווה הרחבת הבעלות של האדם לכל השימושים ביבול, אך מיד באה המילה לאוכלה לצמצם, שבעלות האדם מוגבלת רק ליהודי אכילה ולא לדברים אחרים. בכך התורה ייעדה את פירות השביעית לאוכלה, כביטוי לשימושים המותרים, ויתר השימושים נאסרו לאדם, משום היעדר הבעלות שלו על היבול לעניין זה. נציג שתי השלכות משני כיווני הסבר אלו לסיבת איסור הפסד פירות שביעית. במקרה והאדם מערב פירות שביעית מועטים עם פירות רבים שאינם קדושים בקדושת שביעית, הוא אמנם מבטל את הקדושה שיש בפירות שביעית, שהרי בטלו ברוב הפירות שאינם קדושים, אך בפועל הם קיימים ולא מופסדים. הסתבכות זו העלה הרב צבי פסח פרנק בשנת השמיטה תרע"ז. אז נשאל האם מותר לערב חיטים מהמושבות, כאשר חלק מהיבול בקדושת שביעית, וחלק גדול יותר הוא מהיתר מכירה ואין בהם קדושת שביעית. השלכה נוספת מהשאלה מהי הסיבה לאיסור הפסד קדושת שביעית, היא במקרה ואדם סוחט פירות שביעית למיץ. חוץ מיין ושמן היוצאים מהענבים והזיתים, משקה היוצא מפירות מוגדר זהה בעלמא, ואינו חשוב דיו כדי שתחול עליו קדושת שביעית. אם כן, מי שסוחט פירות שביעית למיץ, מפקיע את קדושת הפירות, למרות שבפועל הוא אינו מחלה ומפסיד אותם, אלא רק משנה את מצב צבירתם. כאמור, המכנה המשותף בין שני תרחישים אלו הוא שהאדם מפסיד את הקדושה ולא את הפירות. בכך הדין במקרים אלו תלוי בשתי ההבנות באיסור הפסד פירות שביעית. להבנה שאיסור ההפסד נובע מקדושת הפירות, אסור לבטל או לסחוט את הפירות, שבכך הוא מפסיד את הקדושה שבהם. אך להבנה שאין האיסור נובע מהקדושה, אלא הינו איסור עצמי לגזול את הציבור, במקרים אלה הוא אינו מחלה ומאבד את הפירות באופן מעשי. למעשה, מותר לערב מאכל שיש בו קדושת שביעית עם מאכל אחר, ואף אם על ידי כך פוקעת קדושת שביעית. וכן מותר לסחוט פירות שביעית שדרכם לכך למיץ.